אוקיי, אמרנו שאת רוצה את הכל. בואי נתחיל מההתחלה. אוקיי? את רוצה את הכל. עכשיו תקשיבי משהו. לא משנה מה את רוצה. אם את רוצה אותו, דברי בשם עצמך. אל תזרקי סיסמאות. אני רוצה את הכל, זה סיסמה של אנשים מפגרים. אבל שהם חושבים שהם חכמים, כי מפגרים לא רוצים את הכל. עכשיו תקשיבי, שהייתי ילדה בת 3, בת 2, בחוויה שלך, הייתה לך את אותו חוויה של היום, אותו חוויה. מה את חווה היום? תראי, תקשיבי, את רוצה להתקרב לאלוהים? רוצה, יפה, צריך להיות אמיתית. עכשיו תקשיבי, אנחנו רוצים לבדוק. זה גם אחת על הפושע. לא משנה מה אפשר, בוא נניח, בוא נניח. עכשיו תקשיבי, מה שאת, כדי שתקבלי את מה שאת רוצה, את צריכה להיות אמיתית ברצון שלך. מה זה אומר אמיתית ברצון שלך? לבדוק שאת באמת רוצה אותו. שהוא שלך. לא שמכרו לך אותו. לא אמרו לך, תרצי, תרצי, אני רוצה. לא, זה לא שלך. מה את רוצה? אז את מבינה אותי עד כאן? עכשיו תקשיבי, שהיית ילדה בת 2, האם הייתה לך את אותו חוויה של היום? אותה חוויה? כאילו, היום את חושבת שאת רוצה משהו, נכון? שהיית בת 2, לא רצית את זה? לא זוכר. בת 3? בת 5.5, את זוכרת? רצית את אותו דבר כמו של היום. אם היא תשאל אותך בת 5.5, מה את רוצה? את אלוהים. אוקיי, אוקיי, אוקיי. בבת 4, בגיל 5, מחפשת את אלוהים. זה מהשוט. יפה, את יודעת מה זה אומר? רגע, רגע, רגע. רגע, רגע. מגיל 5 את מחפשת ובגיל 4? מה היה? מה את חושבת שהיה? בת שנה, שהיית בת שנה. מה את חושבת שקרה? יכול להיות שזה היה. מה שאני מנסה לומר, עכשיו תקשיבי טוב טוב, נניח שבת 5 חיפשת את אלוהים. חיפשת אותו כמו היום באותו עוצמה? אותה עוצמה? לא. מה זה אומר? עכשיו תתרכזי טוב טוב. אם בגיל 5 חיפשת את אלוהים, וגם היום, והיום זה בעוצמה יותר חזקה, זה אומר שהעוצמה שלך היא לא אותנטית. כי זה לא שלך, כי זה לא הדיפולט שלך. בואי נניח שימים מתי שנולדת, חיפשת את אלוהים. את רק לא זוכרת, אבל את זוכרת שחיפשת אלוהים בכלל מגיל 5. עוצמה 2. בעוצמה מסוימת. אבל יש משהו שאת אומרת, את אומרת, שאת עכשיו זוכרת, מבינה, שבגיל 5 חיפשת את אלוהים בפחות עוצמה. לא כמו היום. מסקנה. החיפוש שלך היום הוא לא אותנטי, העוצמה היא לא אותנטית, כי היא לא נובעת מתוכך, כי בגיל 5 חיפשת את אלוהים בעוצמה 3, זאת אומרת, נהנית מהעולם, וגם חיפשת. לא חיפשתי בגיל 5, אני לא מעולה. בגיל 5, מה שאני היה, זה... מה שאני בא לומר. הסתכלתי לשמיים, וחיפשתי... חיפשת עננים. ככה. חיפשת ציפורים. איזה אלוהים, מי אמר שיש אלוהים? מי אמר לך שיש אלוהים? איזה אלוהים? לא, לא, אל תגש כשיהיה, איזה אלוהים? איזה זיכרון ענק שיש לי. בקיצור, הכניסו לך למוח שזה היה, ואחרי את זוכרת שזה היה. את זוכרת, את זוכרת הכל מגיל 5? אני זוכרת, אני אחר כך היו לי חלומות על זה, והייתי... מה חלמת? על מה? על אלוהים? כאילו אני הכל, כאילו הייתי מתעוררת בפחדים בגיל כזה... אני זוכרת את זה, גם זוכרת את זה, וגם כאילו משהו משתלט עליי בפנים. זה מה שהייתה לי חוויה כל הזמן, כאילו... משהו משתנה, מישהו רוצה להרחיב אותי ואני לא רוצה להתרחב. משהו, כאילו הוא רוצה להרחיב אותי ואני לא יכולה... עכשיו, בגיל 5 נגיד שמובעים מחרתי, כי היית אומרת כזו, זה לא מעניין אותי, אני רוצה את הדבר האמיתי, רוצה את אלוהים. לא. זה רק היה בתוכי, רק היה עם עצמי. זאת אומרת, שם זה שונה. היום זה יותר עוצמתי. היום זה לא קיצוני, אני כבר כאילו עושה פעולות קיצוני. תקשיבי, טוב, טוב, תקשיבי עכשיו. אם מישהו צובט אותך, את רוצה את זה? עכשיו, היום. מי שיהיו בעצבות אותך, את רוצה את זה? בעצבות אותך. זה הרצון שלי? לא, אם עכשיו את רוצה שיצוותו אותך, עכשיו יש שיצוות אותך, תרצי ותגידי לו תפסיק. אני אגיד לו להפסיק. עכשיו, ואם הוא יצוות אותך יותר חזק? תפסיק. ואם הוא אומר לך, אבל אם אני צוות אותך הכי חזק, את רואה את אלוהים בסוף. עכשיו, אל תקשיבי, אבל אני אומר לך, את רואה את אלוהים בעוד 20 שנה. עוד 20 שנה. לא, בוא נלך יותר. הוא אומר לך, אם אני אצוות אותך ותעמדי בזה, אבל זה עד לרמה של איבוד הכרה. זה לא זה טוב, כואב. עד לרמה שאת מאבדת את ההכרה מרוב הכאבים,
ואומר לך, אני אעשה לך את זה ב-50 שנה קרובות, ובסוף אולי אם אני אתחשב בך, אני אולי אתן לך לראות את זה רואים. את גם לוקחת את הדיל. תיאורטית, הספר שלי אומר כן. יפה. זאת אומרת, בפועל לא היית עושה את זה. זאת אומרת, מה, זה לא... ברגש, זאת אומרת, ב... לא. תקשיב, אנחנו לא אנשים תיאורטיים, אנחנו אנשים עושים בפועל, עכשיו. מישהו עוצר אותך ברחוב, או אנחנו צולט אותך, עד איבוד הכרה, ככה כמה פעמים, אם בסוף אני אמצא, אני אתן לך לראות את אלוהים. מה את אומרת? בינתיים המסקנה, את לא כל כך... מה שאני בעצם מנסה לומר, שאת יותר רוצה שלא יצוותו אותך מאשר לראות את אלוהים. תכלס, תראה, אני מאוד רוצה לראות את אלוהים, אבל אם אתם הולך להתעלל בי עכשיו בדרך, אז... עכשיו, בואי נניח, שאולי לך... למרות שמה שאמרתי זה לא כל כך מדויק, אבל לא משנה, בסוף הגענו לאותה מסקנה. עוד שמה ש... עכשיו, אם אתה רוצה לראות את אלוהים, דוגמה, נגיד שאני רציתי לראות את אלוהים, אם מישהו אמר, אני צובד אותך, גם הייתי אומר לו לא. אבל הייתי אומר לו, אבל אם הייתי משוכנע שאני אראה את אלוהים, אתם אומרים לו, צובד אותי יותר חזק יותר מהר. כי אתה רוצה, לראות עושה את הבירור. אבל היא אפילו לא חשבה על האופציה לראות אם זה נכון או לא. אם אתה כשאם אם צובדים אותי, אני לא רוצה. היא לא אמרה, אני אבדוק. האם... כאילו, היא לא ניסתה לברר רגע, ואני באמת אראה אותו בסוף, ובאמת יש סיכוי. כי אם היא באמת רוצה לראות את אלוהים, והייתה משוכנעת שבאמת יש סיכוי, אז היא גם הייתה אמורה לרצות. אבל אפילו לא בדקה אם יש סיכוי או לא. היא אמרה, לא, אז אני לא רוצה. כאילו, היא לא נכנסה לה לברר את הפרטים. היא אמרה, לא, אתה חושב, זה יותר מדי, לא צריך. לא, כי אני אמיתית עם ה... אני לא נגדך. וגם יש עוד... אני לא נגדך. לא, ויש עוד נהנה לך עוד דבר. אני גם מאמינה למה שאמרת. אמרת לי, לוקחת את זה כ... בואי נתקדם קדימה. אני מאמינה לך. בואי נתקדם קדימה. מה שאני טוען, זה שהרצונות שלך, הצורה שאת מבטאת אותן לפחות, הם לא אותנטיים. הרצון שלך הוא לא אותנטי. מה שאת אומרת, אני רוצה לראות את הדברים, אני רוצה לראות את הכל. מה זה הדאווינים האלה? עכשיו, קודם, לפני שהתחלנו לדבר אני ואת, ודיברתם פה, את לא באמת רוצה לראות הכל. לראות הכל פירושו גם לסבול. 50% זה סבל. היום את יכולה, היום את סובלת 50%? כמה אחוז את סובלת היום? מה את עושה כאן כאן? באיזה עוצמה? סבל נפשי. נפשי. איזה עוצמה? באחוזים. באחוזים. כמה, בואי תקחי את כל הסבל שבעולם, דוגמה. אז יש לנו סבל ואושר. כן. זה 0, זה 10. איפה את בסקאלה? לכיוון האושר, לדרגי את עצמך. בסך הכל הסופי. באמצע. בדיוק על 50-50. אוקיי, עכשיו בואי נדרגי את זה על 50-50. עכשיו, אם את רוצה... רגע, תקשיב! מה אמרת שאת רוצה? להיות הכל, נכון? להיות הכל פירושו, 50% סבל, 50% אושר. אז פה, עכשיו. נכון או לא נכון, תעמדי מאחורי המילה שלך, תקשיבי עכשיו טוב. אם תהית בניסוח שלך, שאמרת אני רוצה להיות הכל, אז בעיקרון, אוי ואבוי לך, אם את עוד פעם תחזרי על זה. כאילו, תפסיקי להגיד דברים לא נכונים. אז מה היית צריכה? לא, מה הייתי צריכה? את צריכה להפסיק לשקר. מה זה מה הייתי צריכה? מה שבאמת מתוכך, ותקשיבי שנייה אחת, תקשיבי, את אמרת אני רוצה את הכל, הראיתי לך שלפי טענתך את הכל. זה מה שאמרנו, מה זה הכל? שאתה 50% סובל, 50%. כי אחרת אתה לא הכל, אתה צריך את הכל, זה וכל זה, נכון? עכשיו. או 100% זה, נכון. זה מה שזה אותו דבר, עכשיו. אמרת, אני, רגע, תעצרי, רגע, אני מדבר עכשיו, עכשיו אמרת. אמרת, אני רוצה להיות הכל. אמרת, אני סובלת 50% ונהנת 50%, דהיינו, אמרת אני הכל. מסקנה, אם באמת, אם מה שאמרת אני רוצה הכל נכון, ומה שאמרת אני 50% סובלת 50% נהנת, גם זה נכון, אם שניהם נכונים, אז אין לך שום בעיה. נכון? זאת אומרת שאת לעולמי עולמים, אל תחזרי, את לא יכולה לחזור על שניהם בזמנית. כאילו, אם את רוצה לשקר, ולהגיד אני רוצה הכל, אל תגידי אחרי כמה דקות אני רוצה, אני 50%, 50%. ואם את חושבת שאת 50%, 50%, אל תגיד אני רוצה הכל, כי דבר הכל. מה הבנת? תסבירי. את אמרת דבר שסותר את עצמו. תסבירי מה אמר, תסבירי למה זה סותר את עצמו, תסבירי מה המסקנה מזה. מה אמרת קודם כל? אמרתי שאני רוצה הכל. ואז שאלת אותי איפה אני בסקאלה בין הסבל לאושר, ואמרתי לך שאני
אני 50% סובלת, 50% נהנית. ואז אמרת לי בעצם, אם אני 50-50, אז אני בעצם בעקוד. נכון. די, משהו במילים שלך לא נכון. לא הבנתי, למה? אמרתי הכל, אז הנה, אמרתי... אבל יש לך אותו. יש לי אותו, זאת אומרת, אני לא צריכה... זה לא הרצון שלי אמיתי. יש לך אותו כבר. בעצם, זה לא הרצון האמיתי שלי, כי יש לי את זה, אני רוצה משהו אחר. לא, אני מוכן לקבל את זה שאת רוצה להיות הכל, אבל אז אין לך שום בעיה, כי אמרת שיש לך הכל. אני רוצה שיהיה לי שולחן, הנה יש לך שולחן, מה אתה רוצה? אולי את רוצה הכל אחר, אני לא יודעת מה אתה רוצה. זהו, זה העניין. אני לא רוצה להגיד, אל תזרקי סיסמאות, אבל למה? זאת אומרת, אני רוצה הכל. עכשיו הבנתי שאני עכשיו הכל. אמרת, עכשיו הבנת שאת הכל? כן. אז אמרת שאת רוצה את הכל? כן. אז יפה, פתרנו, את מאושרת? לא. למה לא? כי אני לא רוצה הכל כנראה, אני רוצה משהו אחר. למה כנראה? ודאי. ודאי. ודאי אולי את רוצה הכל, אז לא מבינה את זה. כי אני גם מרגישה, אני לא רוצה הכל. אני לא מרוצה. אולי את כן רוצה הכל, ואת רק לא מבינה שאת רוצה הכל. לא משנה, זה כבר מרוחב מדי. בואי להתקדם. מה אמרת עכשיו? מה אמרת שאת רוצה? אמרתי שאני רוצה הכל. כן. והבנתי שאני בעל כל. לפי מה שאת טוענת. לפי מה שאני טוענת. כבר שתתחרתי, תגיד אני 51% סובלת, ו-70% ו-49 נהנית. לא יודע, יכולה להחליף את האחוזים. לא, אני מה שאני מרגישה מתוכי. 50-50. אני מה שאני מרגישה מתוכי, שאני רוצה משהו אחר. משהו אחר מהכל? כן. אז זה אומר שאת לא 50. מסקנה, רגע, מסקנה. אז לא דייקתי במה שאני רוצה. מסקנה. את לעולמים לא אומרת יותר, אני רוצה להיות הכל. כי את לא באמת רוצה להיות הכל. כי אם את רוצה להיות הכל, את כבר הכל. אני כבר הכל, נכון. אני לא אגיד לעולם הכל. אני אגיד, עכשיו אני צריך לחפש מה אני רוצה. ומסקנה, עד היום שאמרת אני רוצה להיות הכל, למרות בכלל מה את רוצה. הביאו לך להיות הכל, מה אמרת אני רוצה את הכל? אז בואו לך, הנה, קיבלת מה שרצית. אמרת לי, אני רוצה להיות הכל, רוצה להיות הכל, אמר, אין בעיה, ניתן לך גם ליהנות וגם לסבול, גם טוב, וגם אני אתן לך את זה, קיבלת הכל. נכון, קיבלתי את זה. יפה, זאת אומרת, את צריכה להיות הכי מאושרת. אני לא ביקשתי מה שרצית, כי ביקשתי... כי לא הייתי אותנטי. לא הייתי אותנטי, עכשיו, איך? כי להגיד אני רוצה הכל זה שקר. מה זה אני רוצה הכל? מה זה הקשקוש הזה? יחסית למה... תגיד אני רעבה, אני רוצה לאכול. מה אני רוצה הכל? יחסית למה שהייתי, אני מרגישה שקיבלתי ותודה רבה. יפה. עכשיו, אני... אחרי שהגעתי, בוא נגיד, הגעתי למקום מסוים, קיבלתי. אוקיי? כאילו עבדתי, קיבלתי את השכר. שכחי. שום שכר. בואי נתקדם כאן. מה את רוצה? מההתחלה, מה את רוצה? עכשיו, משהו חדש. חדש, מה בא לך? עכשיו תקשיב טוב, אם השבים עם מה את רוצה זה עד הסוף, בסוף היא תראה שהיא רוצה בדיוק את מה שקורה עכשיו. לא, לא. אני לא נכון. אני רוצה להיות אותנטית. מה לא נכון? לא נכון מה? אני רוצה להיות אותנטית. רגע, מה אמרת לא נכון? שאמרת לו ש...